אייפד לך, בן הצדיק, החייל, תפנקו אותו. אני פה עם הסבא וסבתא של דור בן מורן, החייל היחיד שנשאר מהתקרית של ה-21 הרוגים, שהיה במצב מאוד מאוד קשה. כשהוא קם מטיפול נמרץ, הוא כמובן שאל מה עם החברים, אבל הוא הרים את הידיים ואמר, עם ישראל חי. לראות את הגבורה הזאת, לראות הסבא וסבתא היקרים שהם נמצאים פה ולא זזים ממנו. יום יום, מה זה מסירות נפש? אנחנו משפחה לוחמת למען עם ישראל. שלושה ילדים יש לי בצבא. יש לי בת סגן אלוף, בת סגן, הנרדה סגן, וזה אז קרב סמל דור בן מורן. אני רוצה לבקש ממך, סבא יקר, שתברך אותי, תיתן לי ברכה, שאנחנו נוכל להמשיך לעשות חסד ולאחד את עם ישראל. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. לאריכות ימים, לבריאות טובה, לפרנסה טובה, לגאולה ויושב בנחמה טובה, בקרוב בימינו, והוא אמן. אמן, תודה רבה. Everybody.